מערכת הפעלה שנמצאת בתוך הגן חיות, ניתן לראות אותה בצורה ברורה כאן למטה, מחוברת בתיל לתוך הבית ספר. אנחנו עכשיו נראה את החוט ממשיך, סלול לאורכו כולו, והנה נחשף לנו הבית ספר. תראה לי בבקשה את בית הספר. הנה כל בניין בית הספר. הנה בניין בית הספר. בוא נתקדם עם הפתיל כדי להראות שהוא מוביל לתוך הבית ספר. בית הספר ממולכד. תראה את החיות בצדדים. בית הספר ממולכד, אנחנו נמצאים בגן חיות. אפשר לראות פה חיות מכל הסוגים, אריות, בנות יענה, עופות. הכל ממולכד, הכל ממולכד. רגע, אני מוריד את הלילה, רגע. בואו נמשיך עם התיל. אמל"ח בחדרים. באחד החדרים נמצא אמל"ח, RPG, קלאצ'ים, וסט עם רימונים. תמשיך בבקשה עם התיל, כל הזמן תראה את החיבור לבית ספר. והנה מהגן חיות אנחנו עוברים בדיוק מהגן חיות הישר לתוך הבית ספר, שכפי שציינתי כולו ממולכד. בוא נראה. נמשיך עם התיל. בוא איתי. קשרים להישאר פה, רק אני הולך עם התיל. זה הבית ספר, אפשר לראות אותו מרחוק. בית ספר שבו בדרך כלל במקומות מתוקנים ילדים באים, לומדים. הבית ספר הזה היה ממולכד, מחובר לגן חיות שלם.